קריטריון שיעור תשואה פנימי, מה שנקרא IRR, זה אותו קריטריון שבו אנחנו מחפשים את שער הריבית של פרויקט שמביא את הענן, את ה-Net Present Value, ל-0. הגדרנו ש-Net Present Value שווה למינוס I ועוד סיגמה של קאש פלו חלקי 1 פלוס R, כל זה בחזקת I, הולך מ-I שווה ל-1 ל-N. זה הגדרה הכללית של ערך נוכחי נקי, כלומר, מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים להוון את תזרימי המזומנים העתידיים בשער ריבית של החברה, וה-present value של התקבולים פחות ההשקעה נותן לנו את הערך הנוכחי הנקי. אם הערך הנוכחי הנקי חיובי, אז אנחנו מקבלים פרויקט, ואם הערך הנוכחי הנקי שלילי, אנחנו דוחים את הפרויקט. עכשיו השאלה של שיעור תשואה פנימי, זה אנחנו באים ואומרים, בואו נחפש את אותו שער ריבית שמאפס לנו את ה-Net Present Value ל-0. כלומר, אנחנו רוצים לבוא ולהגיד, 0 שווה למינוס I ועוד סיגמה של קאש פלו חלקי 1 פלוס IRR בחזקת I, כל זה הולך מ-I שווה ל-1 ל-N. כלומר, בואו נפתור את השאלה שבה שער הריבית נותן לנו תשובה של 0. אותו שער ריבית שנותן לנו תשובה של 0 הוא למעשה ה-IRR של הפרויקט, הוא אותו שער ריבית שממנו אני יכול לקבל החלטות האם כדאי או לא כדאי להשקיע בפרויקט המסוים. ניתן דוגמה כדי להמחיש את הרעיון של השימוש בשיעור תשואה פנימי. לחברה מוצע להשקיע היום 400,000 שקלים, לקבל בשנה ראשונה 200,000 שקלים, בשנה שנייה 300,000 שקלים. שער ריבית של החברה הוא 8%, אז בשלב ראשון נחשב את ה-Net Present Value, בשלב השני נחשב את שער הריבית שבו ה-Net Present Value שווה ל-0, כלומר נחשב את ה-IRR. אז בואו נראה איך אנחנו ניגשים לפתרון השאלה הזו. אז יש לנו ככה, בזמן 0, זמן 1, זמן 2. בזמן 0 יש לנו השקעה של 400,000 ש"ח, בזמן 1 אנחנו מקבלים 200,000, בזמן 2 אנחנו מקבלים 300,000. אז אם נאבן את הכל לפי ריבית של 8%, נקבל שמינוס 400,000 ועוד 200,000 חלקי 1.08 בחזקת 1 ועוד 300,000 חלקי 1.08 בחזקת 2. התוצאה תיתן לנו את הערך הנוכחי הנקי. התוצאה יוצאת 42,387 ש"ח. כלומר, השקעה של 400,000 שקל היום תניב לנו 200 בעוד שנה, 300 בעוד שנתיים, בריבית של 8%. הערך הנוכחי הנקי, ה-Net Present Value, הוא גדול מ-0 והוא שווה ל-42,382, לכן נקבל פרויקט. אז כאן חישבנו את סעיף א'. עכשיו אומרים לנו מהו שער הריבית שבו נט פרזנט וליו שווה ל-0. אז אנחנו למעשה רוצים לשאול, אם ניקח מינוס 400,000 שקלים וניקח את ה-200,000, נחלק את זה ב-1 ועוד IRR, כל זה בחזקת 1, כלומר אותו שער ריבית שאנחנו לא יודעים מהו, ועוד 300,000 חלקי 1 פלוס IRR, וכל זה בחזקת 2. אם אנחנו נגיד שכל המשוואה הזו שווה ל-0, כי Net Present Value שווה ל-0, ונפתור את IRR כדי למצוא מהו אותו IRR שנותן לנו שהמשוואה הזו שווה ל-0, אז נמצא את שער הריבית שבו הפרויקט מתאפס. זה הגדרה של ה-IRR. אז למעשה, אם אנחנו נחשב את ה-IRR, נמצא שה-IRR במשוואה ריבועית, אני לא אכנס לזה כי זה לא המקום, בפתרון של משוואה ריבועית נקבל שה-IRR שווה ל-15.1%. כלומר, שער הריבית שמאפס את התזרים, אז זה לגמרי שגורם ל-Net Present Value להיות שווה ל-0, זה 15.1. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מכך? כל שער ריבית שהוא נמוך מ-15.1, אז מה ייתן לנו? ייתן לנו Net Present Value חיובי.
וכל שהריבית שהוא גבוה מ-15.1 ייתן לנו שנט פרזנט ואלי הוא שלילי. אז מפה אני יכול לבוא ולהגיד עבור כל IRR שהוא גדול משער הריבית, נקרא לשער הריבית למחיר ההון של החברה K, עבור כל IRR שהוא גדול מ-K משער הריבית של החברה, הנט פרזנט ואליו יהיה חיובי. נט פרזנט ואליו יהיה חיובי, ולכן כדאי לקבל פרויקט. וההפך, עבור כל IRR, עבור כל IRR שהוא נמוך מ-K, ממחיר ההון של החברה, משער הריבית, שער ריבית גדול מ-IRR, נדחה פרויקט, כיוון שנט פרזנט ואליו יהיה שלילי. אז הנה הגדרנו עוד קריטריון לקבלת החלטות השקעה באמצעות IRR. אז IRR מכוון לשער הריבית של הפרויקט. ככל ששער הריבית גבוה יותר, הערך הנוכחי יהיה נמוך יותר. וככל שהערך הנוכחי נמוך יותר, אז אם הוא מתאפס, זה בדיוק אותו שער ריבית של ה-IRR, וככל ששער הריבית נמוך מה-IRR, הפרויקט יהיה חיובי. בואו נדגים את זה באמצעות הדוגמה שתיארנו, מה קורה בכל מיני שערי ריבית שונים. אם נצייר גרף שבו על הציר האופקי נשים את שערי הריבית השונים, ועל הציר האנכי נשים את הנט פרזנט ואליו של הפרויקט, אז אם נקודת החיתוך של הנט פרזנט ואליו עם הציר ה-K יהיה בדיוק בשער ריבית של ה-IRR שמצאנו שזה 15.1%. אז אם למשל ניקח את הריבית של 8% שחישבנו, בריבית של 8% מצאנו שהנט פרזנט ואליו חיובי, יוצא 42,387. אם ניקח למשל שער ריבית שהוא גבוה יותר, בוא נניח 20%, נקבל שבריבית של 20% פה, זה 20%, נקבל שהנט פרזנט ואליו הוא שלילי, הוא יהיה מינוס 25,000. כלומר, שבשערי ריבית גבוהים, הערך הנוכחי הנקי הוא שלילי, בשערי ריבית נמוכים מ-IRR, נקבל שהנט פרזנט ואליו הוא חיובי. למשל, ניתן עוד דוגמה מספרית, מה קורה כאשר שער הריבית הוא 9.5%, אוקיי, 9.5%, אז מה קורה לנט פרזנט ואליו? הנט פרזנט ואליו ב-9.5% יוצא 9.5, יוצא 32,852. כלומר, הערך הנוכחי קטן, אבל הוא עדיין חיובי. ומה קורה כאשר אנחנו ניקח ריבית למשל של 18%? עדיין נקבל שזה שלילי, כיוון שהריבית היא יותר גדולה מה-IRR, ונקבל ערך של ב-18%, אנחנו מקבלים ערך של מינוס 15,053. כלומר, אנחנו מוכיחים כאן שככל ששער הריבית גבוה יותר מ-15.1%, הערך הנוכחי פה יהיה שלילי, וככל ששער הריבית יהיה נמוך מ-15.1, הנט פרזנט ואליו, הערך הנוכחי הנקי, יהיה חיובי, ולכן הקריטריון שהגדרנו קשור לשער הריבית. אז IRR אומר לנו, עבור כל שער ריבית נמוך מ-IRR, אנחנו נקבל את הפרויקט.